conference is going to address, as you know today, trends for 2013. And the question is, where are we going? I'm sure that our speakers will touch upon the fact that there are three major centers, economic centers of the universe today, the United States being one of them. And in that area, even though there was an election, re-election of the United States president, it's not certain that he alone will control the fate of the US economy. In a few weeks, we will know if we're going to jump off the cliff or move back from the cliff. בשנתיים האחרונות, 2011-2012, הבורסות בחו"ל הניבו תשואה גבוהה יותר משמעותית מהבורסה המקומית. בשלוש שנים האחרונות, מדד ה-S&P 500 הניב תשואה של כמעט פי 4 מתל אביב 100. המדד העולמי, ה-MSCI, הניב תשואה של פי 2 מתל אביב 100. So what can we do if we want getting some returns in this environment? Well, first of all, we need to think that people, as trends are collapsed, need to think about some absolute return perspective. Your clients, our clients, they don't really want to deal with just a benchmark, because benchmark now is not a guarantee of positive return. If you have a business where you're selling products to the European consumer, but it is not especially value for money, you have all legacy systems, legacy costs, it is going to be tough. It's already tough. Amazon.com and its kindred spirits have been building distribution centers all around the country so that they can deliver merchandise to their customers the very next day. What has that done to the retail market? Electronic stores. Circuit City was the biggest electronics retailer in the United States. It died a couple years ago. Best Buy is challenged. The bookstores have been crushed by Amazon. Borders is gone. Barnes & Noble is reinventing itself. It's happening in other classes as well. If you look at the trend rate of earnings growth for Europe over the last 32 years, it is almost exactly in line with the US. In other words, US equities are perceived to be faster growing than European equities, but actually they're not. Both markets, the US and Europe, have a trend earnings growth rate of about 7%. The question was, do we take into account political instability when we're making bond purchases? And the answer is, yes, of course we do. The net foreign assets is an important component of our analysis, but it's not the only component. There's a whole load of other metrics and analysis which goes into our bond purchases. And of course, the political considerations are a part of that analysis. אם אני חשבתי שהבורסה שיהיה הצלחה כלכלית גדולה, מקרו יצליח, קניתי מניות עם בטא גדול, בטא 2, בטא 3, בתקווה להרוויח הרבה כסף. אם צדקתי, אכן המניות שלי יעלו. אבל אם פספסתי, אני אהיה בתחתית. ולכן, מה שאני אומר, אנחנו לא יכולים לנבא מה שיקרה במקרו, לא יכולים לנבא התפתחות בינלאומיות כלכליות. אחרי שמצאנו את מנהלי קרנות הגידור הכי טובים, diversify. אל תשקיעו את הכל במקום אחד. תנסו לחלק, לפזר את הסיכון כמה שיותר, כי בסופו של דבר כולנו אנשים, וכולנו יכולים לטעות. אז חשוב מאוד לפזר את הכספים. הזמן להתכונן למשבר זה לא באמצע משבר, אלא לפני זה לדאוג למשק חזק, משק יציב, משק שיכול להתמודד עם הבעיות, וכל הגורמים פה הצליחו, גם כמובן בראש ובראשונה הסקטור העסקי, התעשייה הישראלית, היצואנים, גם המדיניות הפיסקלית הייתה מאוד מאוד אחראית. מקבלים נתונים שאנחנו הולכים לקראת האטה גלובלית. אנחנו רואים את זה גם בנתונים מארצות הברית, אנחנו רואים את זה גם בנתונים מסין. האם לדעתכם ההשפעה של שתי המעצמות האלה אכן תשפיע על שאר המדינות, על הכלכלה הגלובלית? ללא סין והמדינות המתפתחות ובראשן סין, אני חושב שהכלכלה הגלובלית הייתה נראית במצב הרבה יותר חמור לאור המשבר של ארצות הברית ואירופה. אם לא היה הקטר הזה,
של העולם, אז השקיעה הייתה כמובן גדולה בהרבה. אין ספק שהכלכלה הסינית בראש ובראשונה תהווה משקל הולך וגובר בכלכלת העולם הגלובלי. אם אני צריך להגיד איפה יש חששות לצמיחה העולמית, הייתי אומר, אירופה עדיין היא הסיכון הגדול, סין אחריה וארצות הברית, אני לפחות מרגיש קצת יותר בטוח לגבי זה. אני מסתכל על הכלכלה האמריקאית בשלוש שנים האחרונות ככלכלה מסוממת. זאת אומרת, כלכלה שקיבלה הזרקות אגרסיביות של גם הדפסת כסף מסיבית וגם גירעון תקציבי אדיר שתרמו בשיא המשבר ללא ספק, אבל זה סימום שצריך להיגמל ממנו. זה לא קל, אבל זה דבר מחויב. צריך לשמור מרווח סבירות לאפשרות שגוש האירו יתפרק, אבל אני בהחלט גם בעניין הזה אופטימי, במובן הזה שהאינטרס העליון של גרמניה, ואני לא אכנס עכשיו לניתוח למה, זה לא רק לשמר את גוש האירו ולא לתת לו להתפרק, למרות שהנטל היום הוא על הגרמנים, הנטל החילוץ, הפגיעה בגרמניה במקרה של פירוק גוש האירו תהיה לאין ארוך הרבה יותר כבדה ממה שהמצב הוא כיום, וגרמניה תעשה את הכל לא רק לשמר את גוש האירו אלא לחזק אותו מכיוון של איחוד מוניטרי לכיוון של איחוד פיסקלי, ואם רוצים להרחיק לכת מבט של עשרות שנים קדימה, אז איחוד פוליטי מעין ארצות הברית של אירופה בהנהגתה הכלכלית של גרמניה. ברצוני להודות לכולכם על שפיניתם כמה שעות מיומכם העמוס. מקווה כי נהניתם, השכלתם, החכמתם. ושוב תודה רבה לכל אורחינו מחול שהגיעו לפה להרצות בפנינו.